לכם שזה הגורל של מירי, זהו, נשאר לה רק זנות. צודקת. יודעת מה? אם היא תיתן עבודה, היא יכולה לתקתק. את ממש בו וראית את עליה, איפי. מה יכולה לעשות? 70 שקל לשעה? עדיף למשחקים. יודי. יש לי פתרון, הרגלתי הכל. נו, הולכות לישון שנץ? פותח שנץ, נראה לך, מה פתאום? תקשיבו, השעה שעברה ב-5. ב-5 המוזיאון נסגר, אז מה שאנחנו עושות זה ככה, תוכנית המקורית, רק היום. זאת אומרת, אם ראית את החשיכה, כוח פורץ, אתם ניגשים למקומות שסימנו, וכוח חילוץ אחריי לביוב. פיילה. את שומעת? הוא עכשיו? תראה, הוא עכשיו? כן, עכשיו. היא עוד מחפשת. עכשיו! לא! דודיקה! זה דקות! מה, אתם נורמלי או קודם? שקט! שקט, זה שלא ישמעו, זה מוזיאון! בסדר! בואי, יולדי, תניה, ג'ורה. יהודי! לא, ביי! עזבו, זה לא נכון!